שלום לכל צופה ערוץ טוב. בשבוע שעבר בבית המשפט המחוזי בירושלים הסתיימה לה סוף סוף פרשת התביעה בתיקי האלפים, וזה זמן מצוין לבדוק איפה אנחנו עומדים בעצם מול כתבי האישום, מה הפרקליטות הצליחה להראות, מה פחות, ומי יותר מתאים למשימה הזאת מאשר הגדול מכולם, עורך הדין עידו שיפוני, חברי מהאולפן הפתוח. אהלן עידו. אהלן פוצ'ה. אהלן, אנחנו פה לא לבד, פוצ'ה איתנו והיא בלחץ, אז אנחנו נריץ את זה. תכף אנחנו נרגיע אותה עם קצת דיבורים על תיקי האלפים, אבל לפני זה הודעת חסות קצרה. היחידה זה מקום שמיועד לכם, הצופים והצופות שלנו, ערוץ טוב, המסורים, המחוברים, אלה שרוצים, המשפחה שלנו, אבל חשוב מזה, אלה שרוצים לא רק לשמוע, כמו שעושים בכל הערוצים האחרים, אלא גם להישמע, להשתתף איתנו באופן פעיל בשיח, להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים, כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. הקישור להצטרפות נמצא כאן ממש למטה. חברים, אתם מוזמנים לתת לנו בלייק, אתם גם מוזמנים להגיב לסרטון הזה, לעשות מנוי על הערוץ, ואתם מוזמנים למועדון החברים המיוחד של הערוץ הזה שנקרא היחידה, קישורים להצטרפות מתחת לנגן כאמור, וב5 לאוגוסט יש לנו מפגש זום מעניין במיוחד עם אליהו יוסיאן, כאמור רק לחברי היחידה, ומוזמנים גם לתמוך בהמשך הפעילות של הערוץ הזה, יש לינקים מתחת לנגן לעשות גם את זה, כי כאן באמת אנחנו מביאים לכם תכנים שאין במקומות אחרים, וכאן גם אפשר קצת להאריך בדברים ולא לחתוך מיד אחרי 30 שניות השיחה, כי צריך להגיע לפרסומות. אז בואו נתחיל להאריך קצת בדברים, עידו, בואו נתחיל לעבור טיק טיק בעצם בתיקי האלפים, לבדוק מה כתוב בכתבי האישום. מה? מה שנקרא נתקתק. נתקתק טיק טיק. אז נתחיל מ-4000, כי זה התיק המפורסם והמוכר יותר. אז אני אציג בעצם מה היה לנו בכתבי האישום, ואתה תספר לנו איך פרקליטות מדינת ישראל התמודדה עם הדבר הזה. אז היה לנו בתיק 4000 קודם כל את נושא השוחד, שבמסגרתו נתניהו כביכול ביצע פעולות שלטוניות לטובת אלוביץ', כשהפעולות השלטוניות זה בעצם עזרה עם קידום עסקת בזק יס, דרך בין השאר המינוי של שלמה פילבר וכל מיני הנחיות שאולי הוא נתן לו ואולי לא. ובתמורה לזה במסגרת השוחד, המתת של השוחד, היה בעצם הענות חריגה לבקשות סיקור דרך אתר וואלה, שהוא בבעלות שאול אלוביץ', על ידי שינוי והסרה של ידיעות, ובעצם בכתב האישום יש 315 אירועי סיקור, ואיך בעצם התמודדו עם הדבר הזה בפרקליטות שלנו? אז קודם כל צריך לומר, לפני שאנחנו נכנסים לניתוח המשפטי של הדברים, היה פה סיפור. הסיפור היה שהקשרים בין אלוביץ' ונתניהו, הם הביאו לזה שנתניהו ינסה לקדם עבור אלוביץ' משהו שאסור לקדם, משהו שפוגע באינטרס הציבורי, שזה מיזוג בזק יס. בסיפור הזה היה את שר התקשורת הקודם ארדן, שהוא כאילו התנגד לזה, ואת המנכ"ל שלו אבי ברגר, שבשביל לקדם את הסיפור לטובת אלוביץ' היה צריך להזיז את שניהם. ואז נתניהו מעביר את ארדן למשרד הפנים במקום גדעון סער בסוף 2014, וכאילו זמן קצר אחר כך נפטר גם המנכ"ל שמתנגד למיזוג בזק יס, שם את פילבר, ואז מאותו רגע הוא נותן לו את ההנחיות, ופילבר יוצא לדרך, מתחיל לעזור לבזק בכל דבר אפשרי, ובתמורה מראים כל מיני, איך הם תיארו את זה, הוא עשה באתר וואלה כבשלו, זאת אומרת האתר היה לפקודתו. אז זה הסיפור, ובסופו של דבר היו צריכים להוכיח פה 3 דברים. הדבר הראשון הוא שנתניהו קיבל סיקור אוהד, או בוא נאמר הענות חריגה, שהסיקור בוואלה היה ממש לפקודת נתניהו, לא שעושים לו איזה מערוף ומזיזים תמונה מימין לשמאל, מוסיפים עוד כותרת ומשהו כזה, אלא ממש שהאתר היה, נקרא לזה, לא בבעלותו ברמה הקניינית, אבל לפקודתו. מה שהוא היה אומר
היו עושים שם בניגוד לפוליטיקאים אחרים אולי, או משהו כזה. כבר בעד הראשון, עד התביעה הראשון, אילן ישועה שהיה אמור לספק את זה, כשל מיום עדותו הראשון, פשוט הפך לפרסה מהשנייה הראשונה. לא היה קשר בין העובדות לבין מה שמסופר בכתב האישום, לא היה קשר בין מה שאילן ישועה ניסה לשקר ובין משהו אחר כך התברר ממנו, וכבר בשלב הזה, הנושא הזה, בשלב של עד התביעה הראשון של אילן ישועה, שהעדות שלו הייתה מאוד מאוד ארוכה, ניסו שם מכל מיני כיוונים, ובסופו של דבר נשארנו עם אפס. כבר בשלב הזה אפשר היה לראות שתיק 4000 לא הולך למקום המקווה. כבר שם אחרי עד התביעה הראשון. אחר כך באו עוד מספר עדים שהיו צריכים להוכיח עוד שני דברים. אחד, שהוא בעצם החשוב ביותר, זה שנתניהו אכן נתן לאלוביץ', סידר לאלוביץ' הטבות רגולטוריות, הסכום שהסתובב אז היה 1,800,000,000 שקלים, נגיד, ושהוא עשה את זה בחופזה על ראשם של אנשי המקצוע שהתנגדו לזה. כך זה מנוסח בכתב האישום, זה בניגוד לדעת גורמי המקצוע. כלומר, הוא פגע בציבור כדי להיטיב עם אלוביץ' בגלל השוחד שאלוביץ' נותן לו בסיקור. ושלוש, כדי להוכיח את עבירת השוחד, היה צריך להוכיח את המודעות. כלומר, שאלוביץ' יודע שמה שהוא עושה זה לשחד את נתניהו כדי לקבל תמורה, ונתניהו יודע שאלוביץ' לא סתם שם עוד תמונה אחת של שרה, אלא בגלל שהוא מתכוון, בגלל שהוא רוצה לקבל ממנו את ההטבות הרגולטוריות. תמורה למטה. כלומר, עסקת שוחד מושלמת הייתה חייבה את שלושת המרכיבים האלה. אז בואו נראה מה הוכח. הראשון אמרנו, הסיקור, העיינות החריגה בוואלה, מה שהוכח זה שוואלה היה האתר העוין ביותר לנתניהו, יותר מנוני מוזס, ויותר מכל האחרים, לא הייתה שם שום העיינות חריגה, פניות לוואלה, אותם 315 מקרים, יש שם 6 מקרים של ידיעות שהתפרסמו בוואלה ולא התפרסמו בכלי תקשורת אחרים. בתוך 6 הידיעות האלה זה כזה תמונה שנתניהו עושה פילאטיס וזה. כאילו צריך לשים את הדברים בפרופורציה. מה עוד נגלה לנו שם מהסיקור זה שאנשים אחרים, כמו למשל ליברמן, אילן ישועה נותן פקודה בצעקות להוריד כתבה שמזיקה לליברמן שפוגעת בו, שם כל העובדים נסערים מזה שלא מבינים מה זה אומר. אותו דבר אנחנו רואים עם בנט, אנחנו רואים עם בוז'י הרצוג, הוא כותב לבוז'י הרצוג מה שתבקש, נעשה הכל כדי שתיבחר, אתה צריך להציל את המדינה. זה מה שאילן ישועה עשה, ונתניהו לא ניתן שום צ'ופר, להפך, הסיקור של נתניהו ומשפחתו היה מאוד מאוד עוין, יותר עוין מאשר בידיעות. עלה גם נושא האמינות של אילן ישועה במהלך העדות שלו, שזה היה מאוד מעניין לראות. עלייתה ונפילתה של אמינות אילן ישועה ב10 דקות ראשונות של עדות. אילן ישועה, האמינות שלו קרסה עד כדי גיחוך, עד כדי שאחד השופטים אפילו מסתלבט, בוא נאמר, על האמינות. הוא אומר לו, תעשה סימן כשאתה אומר את האמת, כי אילן ישועה אמר שהוא עשה לעצמו סימונים, הוא תכנן לשקר למישהו, הוא עשה לעצמו סימונים. העדות של אילן ישועה, אני אומר שוב, הקריסה את תיק 4000 ב-80% ממנו כבר בעדות הראשונה. אחר כך העדויות של כל הגורמים הרגולטוריים, אותם אנשי מקצוע שכביכול בניגוד לדעתם נעשה בנזוג בזק יס, אז אנחנו רואים מהרגע הראשון ועד האחרון שכל העלילה שמתוארת בכתב אישום היא שקר וכזב. היא שקר מבחינת הזמנים, מבחינת מתי נעשו הפניות, היא שקר מבחינת המהות של העסקה, שאנחנו רואים שבעצם המנכ"ל הקודם של משרד התקשורת עיכב בבריונות, בניגוד לחוק, את מיזוג בזק יס, שכל הגורמים המקצועיים תמכו במיזוג הזה, ראו בו פעולה נכונה, חשובה, בוודאי כזו שלא ניתן למנוע אותה בשום דרך חוקית, ואין בה שום פגיעה בציבור. כשאנחנו מדברים על הגורמים המקצועיים, אנחנו מדברים על הממונה על הגבלים עסקיים, מה שהיה אז הממונה על הגבלים עסקיים, היום זה רשות התחרות. אנחנו מדברים על הרשות השנייה, אנחנו מדברים על מועצת הכבלים והלוויין, ששם היה עיקר העבודה, ואנחנו רואים שהסיפור שזה כאילו נעשה
הכניסו את פילבר לתפקיד ותוך שבועיים זה הכל התרחש, זה קשקוש. מדובר היה בחודשים, בעבודת מטה שנערכה על ידי כל הגורמים, אף אחד שם לא דחק, ואף אחד לא דחס, ואף אחד לא דילג או ויתר שם על נקודה כלשהי. כל הדברים נעשו על ידי אנשי המקצוע, ובסופו של דבר, כשהמסמך הסופי מגיע לנתניהו לחתימת קיום, כלומר, חתימת קיום זו החתימה שמכניסה את האירוע לתוקפו החוקי, היא לאחר שכל הגורמים, כל אותם גורמים שנטען שהיו נגד, חתמו, כולם הסכימו, אף אחד מהם בעדות שלו לא העלה טענה שהפעילו עליו לחצים או דברים מהסוג הזה, להפך. היו במשרד התקשורת באותו זמן אנשים, כמו דנה נויפלד, היועצת המשפטית, כמו, אנחנו נסתפק בדנה נויפלד, היו שם עוד אנשים, כולל המנכ"ל הקודם שניסה לשים רגליים לבזק, שהם כולם היו מקושרים עם חברות אחרות, מתחרות של בזק, וראינו את הפעילות שלהם כמכשילה את בזק, נאמר אפילו קצת במכוון. זהו, אז זה תיק 4000 שוחד. ממש בסוף, בוא נעבור לחלק השני של תיק 4000. כן, הפרת האמונים. כן, הפרת האמונים. מה שהם עשו בתיק 4000, הפרת האמונים אמרו ככה, היחסים האלה שבהם סיקור תקשורתי יחשב לשוחד ודברים כאלה, זה הכל נורא נורא חדשני וגדול. ואז הם לקחו להם עוד מדרגה ואמרו כזה דבר. נניח שאותה מערכת יחסים בין נתניהו ואלוביץ', שבה נתניהו מסדר לו הטבות רגולטוריות ואלוביץ' מסדר סיקור אוהד, היא אולי לא מגבשת שוחד, אבל היא מגבשת פעולות שלטוניות של נתניהו בניגוד עניינים. למה ניגוד עניינים? כי המערכת היחסים שלו עם אלוביץ', זו שבה אלוביץ' נותן לו את הסיקור, את ההיענות החריגה לבקשות הסיקור, ונתניהו בתמורה מעניק לו את ההטבות הרגולטוריות, היא יוצרת יחסים מיוחדים, שנתניהו היה צריך לספר עליהם, שעשו את סדר ניגוד העניינים שלו, ולחשוף את הקשר המיוחד שיש לו עם אלוביץ'. שוב צריך להדגיש, בכתב האישום לא מדובר על זה שיש ביניהם ידידות, היו ביניהם קשרי ידידות, והם גם התארחו אחד אצל השני בבתים, בתקופות מסוימות. וההיכרות ביניהם היא הולכת על יותר מ-20 שנה, אבל לא על זה מדבר כתב האישום. כתב האישום הופך את ההיכרות ביניהם לחריגה, לכזו שיוצרת ניגוד עניינים, בגלל אותן טענות שבסעיף האישום הקודם היוו לטענתם שוחד. כלומר, הם לוקחים את אותה מערכת עובדתית, נניח שהוכחנו שיש היענות חריגה, ויש הטבות רגולטוריות, ויש מודעות לזה שזה נעשה תמורת זה, ועדיין זה לא גיבש שוחד, אז זה מגבש הפרת אמונים. זה מה שהם עשו, אלא שמה שלא היה נכון עובדתית בעניין השוחד, עדיין לא נכון עובדתית, גם כשהפרשנות של זה היא הפרת אמונים. אז מבחינה עובדתית, מבחינת מה הפרקליטות הייתה צריכה להוכיח, התביעה הייתה צריכה להוכיח, והצליחה, כלום. ממש כלום בשני סעיפים, שברמה העובדתית, אני אומר, שלושת הכלומים הראשונים, הם יוצרים את הכלום השני בסיפור של ניגוד העניינים, ואנחנו גם רואים, לנתניהו בניגוד העניינים יש עוד כמה מדרגות שם. הראשונה היא ששוב, וזה גם בשוחד, בשוחד הם רוצים לומר, או בוא נאמר, זה טוב לעניין השוחד, ובהפרת האמונים, זה אמירה שכמו שכתוב בכתב האישום, מייחסים לו הפרת אמונים תוך סטייה מן השורה. כלומר, זה לא רק שהוא היה בניגוד עניינים, אלא הוא גם ביצע פעולות, בגלל ניגוד העניינים, הוא גם ביצע פעולות שהן לא נכונות מבחינת התפקוד שלו כשר. אוקיי? אז שוב, גם פה אנחנו רואים שאנשי המקצוע לא התנגדו, זה היה שקר וכזב, הם כולם תמכו בזה, הם כולם היו בעד, זאת אומרת, במינימום הם לא ראו בעיה עם העסקה הזו והם כולם אישרו אותה. אז גם הפרת האמונים בתיק 4000 אין לה קיום, אין יכולת להרים את זה, ואם פה נגמרות ראיות התביעה, וצריך לומר מילה, הסיפור הזה שהם בונים על פרשת ההגנה כדי להוכיח את טענות התביעה, זה רק במצב הפסיכי שאנחנו נמצאים בו, זה יכול לעבור בשקט. כלומר, אין דבר כזה שהתביעה לא הראתה כלום, והיא בונה על זה. לא שכאילו
בוא נראה אם אתה תיכשל פה או משהו כזה, אלא הם בונים על זה שיש ראיות שהם יציגו במהלך פרשת ההגנה. ואם נתניהו לא יעלה להעיד, ואם אלוביץ' לא יעלה להעיד, כן. המשמעות של זה תהיה, הם לא חייבים הרי, צריך לומר את זה שוב, זו זכות להעיד, זו לא חובה, אוקיי? אז פה אנחנו כן, זה רואים קצת בתיק כמו 4000. קבוצת כדורגל שבונה על גולים עצמיים, זה לא לגמרי, ישים. לגמרי. כן, זאת אומרת, בוא נגיד ככה, בתיק 4000, לא בשוחד ולא בהפרת האמונים, אין סיכוי סביר להרשעה, בוא נאמר את זה ככה, ואני בכוונה אומר את זה כך, כי פה, ברגע שזה היה ברור, היועמ"שית הייתה צריכה למשוך את האישום הזה. כלומר, מגישים כתב אישום, שאתה בטוח שיש סיכוי סביר להרשעה. כלומר, מנדלבליט, בבוא היום, כשתארך בעזרת השם החקירה הגדולה על מה שקרה פה, אז יצטרך להסביר איך הוא ראה בגישת ההנחיה שברור שלא הייתה, והיו להם ראיות בידיים שהוכיחו שזה לא יכול להיות, איך זה נראה היה לו על סמך הפגישה הזו סיכוי סביר להרשעה, ועוד הרבה דברים, אפשר לשאול פה, תיק 4000 הוא כולו ביצה של ראיות שלא מתאימות לכלום, וזה היה ידוע לפרקליטים ולמנדלבליט בעת הגשת האישום. כן, מאוד התאמצו לא לראות את מה שהם לא צריכים לראות כדי לא להגיש את כתב האישום הזה. אני קצת יותר קונספירטיבי, אני חושב שהם ראו את הדברים והגישו את כתב האישום בידיעה שאין שם תיק, בכוונה שהוא יתפטר, זאת אומרת הם לא העלו בדעתם, ואני חושב שמי שניסח את כתב האישום הוא לא טיפש, הוא יודע את המלאכה, הוא מכיר את הבעיות שיש בתיק והוא ידע איך לבנות אותו, כאילו בלשון כזו שתעקוף את הבעיות, שכאילו הוא לא יודע עליהם, אבל רואים את זה בבירור שמי שכתב את כתב האישום יודע שאין פה שום דבר. כן. טוב, בוא נחלק את 4000 לשתיים ונעבור לתיק 2000, ועליו אני מניח שלא נצטרך להתעכב כל כך הרבה, אז מה שיש לנו כן. מה שיש לנו בכתב האישום של... רגע, בוא נעבור על האישום ואז... אז יש לנו שם הפרת אמונים, בעצם מדובר בבחירות 2015, טרם בחירות 2015, בנימין נתניהו מקיים כמה שיחות עם נוני מוזס, סך הכל 6 שיחות, 2 מהשיחות האלה מוקלטות, והאשמה זה בעצם שיש בשיחות האלה איזושהי הצעת שוחד לכאורה, שנוני מוזס מציע לנתניהו לשנות לחיוב את הסיקור בידיעות אחרונות, בתמורה לזה שנתניהו יקדם את חוק ישראל היום, שהחוק הזה יסדר לנוני מוזס כל מיני הטבות כלכליות סביב העיתון שלו, וכאן בעצם האישום הוא הפרת אמונים. כן, הפרת אמונים כי וצריך לומר את זה, אני אדייק את מה שכולם חושבים. זה לא שהוא לא מספיק מהר אמר, התלונן שסוחטים אותו, או שמציעים לו שוחד, בסדר? מה שהוא נאשם בו בעצם, נתניהו, זה שכביכול מוזס הציע לו שוחד, והוא היטל במוזס כדי, הם לא אומרים את זה באופן שאני אגיד את זה עכשיו, ובכלל תיק 2000 הוא תיק שתכף נאמר, הוא תיק שהיה צריך לעבור הפלה. כלומר, אין שם תיק ואין שם קונסטרוקציה משפטית אמיתית בתיק 2000, זה משהו שהם הדביקו כי נשאר להם בזה, אמרו יאללה בוא נעמיס את זה גם כן. יש 3 כתבי אישום. אז במשהו נאשם שם זה שנוני מוזס כביכול מציע לו לשפר את הסיקור שלו ולפגוע בסיקור של המתחרים של היריבים שלו, ונתניהו נותן למוזס את התחושה שהוא תמורת קידום של חוק ישראל היום, כמובן זה אמור היה להיות ברור, ונתניהו לא מתכוון לשנייה אחת לקדם את זה, זה נגד כל מה שהוא מאמין בו והכל, אבל הוא נותן למוזס את התחושה שהוא כן מנסה לעשות את המקסימום, גם לפני שהוא מפזר את הכנסת כדי למנוע, ופה עם החלק הראשון אין לנתניהו בעיה, כל עוד נתניהו עשה את זה כדי למנוע ממוזס ללחוץ על הכפתור, ולמוזס היה רוב לחוק הזה, צריך לומר את זה, בקואליציה הנוראית והאיומה שהייתה לנתניהו בשנת 2013 עם ברית האחים המוסלמים לעתיד, הייתה קואליציה שלפחות 3 ממרכיביה, זה בנט, ליברמן, ציפי לבני
ויאיר לפיד, שאמרתי לפחות 3 זה 4, ישבו כל היום וזממו מזימות איך להעיף את נתניהו מראש הממשלה. זה מה שהם היו עסוקים בו, הם כולם היו חיילים של נוני מוזס, וכולם היו, ציפי לבני אפילו הצהירה, שאם הייתה מוטלת, גם אם הייתה מוטלת משמעת קואליציונית, היא הייתה מצביעה בעד החוק הזה, היא קידמה אותו אישית, אז, ובסופו של דבר נתניהו נאשם, נאמר בחלק השני, אחרי שהוא מפזר את הכנסת, אז עדיין, למה אתה כאילו מראה למוזס, למה אתה לא שובר את הכלים ושולח אותו מה שנקרא, ואומר, אין מה לעשות, עכשיו אתה לא יכול לעשות כלום, המונה יתאפס, אתה לא יכול לקדם את החוק, אז פה יכולים להיות כמה הסברים, אף אחד מהם לא באמת צריך אותו, כי אין פה באמת עבירה. בסופו של דבר, א' בשיחות עצמן, שמשום מה לא הודלפו עד היום. זה מעניין מה שומעים בהם, או זה חלק מהם תומלל. בשיחות עצמן לא שומעים הצעת שוחד של מוזס. אם שומעים משהו זה טיפונת איום כזה בקצוות, איום לפגוע אולי או לא, על איום בסיקור פחות הוגן נקרא לזה, אבל גם זה נעשה באופן שהוא קשה לתפיסה, ומוזס מעולם לא אמר אני אעשה ככה, למעט דבר אחד שהוא מתפאר לפני נתניהו שהוא שינה לבנט את הסיקור, ונתניהו אומר לו אני בסדר, אני לא ביקשתי את זה, זה לא קשור אליי. וצריך לומר, השוטרים, החוקרים עיוותו את תמליל השיחה, הם תמללו אותו על דעתם, הם עשו בו תיקונים ושיפוצים, כדי שהוא יתאים למילים שהם רצו. ולמרות שהם טוענים, והטיחו בנתניהו ובמוזס ובאריה ארו, שמה שנאמר שם זה סיקור אוהד, מה שנתניהו אומר ומדבר עליו זה סיקור ענייני, סיקור, הוא קורא לזה ענייני, כמו ממלכתי, אבל לא ממלכתי, איך קוראים לזה? כאילו שהוא סיקור ענייני בקיצור. כן, אובייקטיבי. שלא יהיה מוטה נגדו באופן, כן, אובייקטיבי או יחסית אובייקטיבי, שהוא לא יהיה קטנוני, שהוא לא יהיה עסוק במשפחה שלו, ושיציג את התמונה כפי שהיא. הוא אומר, אני שכחתי את המילה, אבל ענייני אני זוכר. זה מה שהוא אומר, אני לא רוצה סיפור אוהד, אני רוצה סיפור משהו, כאילו מקצועי, ענייני, מילים מהסוג הזה. כן, אז בשורה התחתונה, תיק 2000 זה האין תיק שלנו, זאת אומרת, זה באמת התיק החלש מבין השלושה. לדעתי הוא יורד עכשיו, לפני פרשת ההגנה, אני חושב שתיק 2000, בניגוד לשאר התיקים, בתיק 2000 צריך לומר, אין אף עדות או ראייה, חוץ מההקלטות, שמגבשות האישום. כלומר, השופטים יכולים לקחת את ההקלטות האלה, ועל סמך ההקלטות להרשיע או לזכות, אני לא רואה איך הם מרשים על סמך ההקלטות האלה, ולכן, בניגוד לתיקים אחרים, שיש לנו עדויות שהן, אפילו אם הן עדויות שקר בבירור, כמו הדס קליין, סתם לא יודע למה הדס קליין. נגיע גם אליה, כן. כן, זהו, השלב הבא זה היא. אז שם יש עדויות שהן עדויות שקר מובהקות, ועדיין בגלל זה לא יגידו שאין צורך להשיב. בתיק 2000 אין אף עדות, אין אף ראייה לאישום המופרך שנטען. אני חושב שגם זה לא רק שאין ראיות, שזה לא מוכח, אלא שאין עבירה. אין עבירה בתיק הזה. טוב, אז בוא נדלג בחינניות. זה הוכח שזה לא אישור. כן. אז בוא נדלג לתיק 1000. אז בתיק 1000 יש לנו פה לטענת הפרקליטות, יש לנו ניגוד עניינים חריף ומתמשך של בנימין נתניהו מול מילצ'ן, מול ארנון מילצ'ן, וניגוד העניינים הזה בעצם מהווה מעשה הפרת אמונים, כי נתניהו עסק בכל מיני עניינים של מילצ'ן במסגרת תפקידו כראש ממשלה, למרות שהוא קיבל טובות הנאה ממנו ומג'יימס פאקר בדמות סיגרים ושמפניות, ובאיזה עניינים הוא עזר למילצ'ן, אז הוא עזר לו כביכול לקבל ויזה לארצות הברית, הוא עזר לו בהערכת תוקף פטור ממס לתושבים חוזרים, מיזוג קשת רשת שלא באמת קרה, ועם השמפניות והסיגרים היה לנו גם את נושא קו ההספקה ואת נושא הסכום של 230,000 ש"ח של שווי בעצם המתנות האלה. מה הפרקליטות עשתה עם כל הדבר הזה, הדס קליין, מומי משולם? אז קודם כל הסכום הוא 680 לדעתי, קרוב ל-700,000 שקלים בכתב האישום, זה הסכום המתנות הכולל שמיוחס,
והם הגיעו אליו, הם עוד הפחיתו, זה היה הרבה יותר, ובית המשפט אמר להם, טוב, תעשו חישוב מדויק כמה זה, אז הם עשו חישוב מדויק, וירדו לאזור ה-700, משהו כזה, וזה לא סתם 700,000 שקלים, זה כתוב כזה 680 ומשהו, 329 ו-43 אגורות, או משהו כזה, כאילו הם עשו חישוב, אתה יודע, ממש לא יאמן, לא יאמן כמה מדויק. עכשיו, יש פה, לתיק 1000 יש שתי זרועות. הזרוע הראשונה היא קו ההספקה, כלומר, זה, אומרים, תקופה ארוכה ניסו לקבל ממנדלבליט אישור לחקור את כל ההזיות של בן כספית. ומנדלבליט לא הסכים לסיפור הזה, הוא אמר, אוקיי, זה מתנה מחבר, כאילו, מה הסיפור? ואז כדי שמנדלבליט ייתן את זה, הם מפתחים את תזת קו ההספקה. שמה זה תזת ההספקה? הם אומרים להדס קליין, שהם צריכים שהיא תגיד שנתניהו קיבל הרבה. היא אומרת, אני יכולה לעשות את הערכה, אין מסמכים, אין תיעוד, זה לא ככה, ואז הם מנסים להגיע איתה ל-80%, ל-70% שהלך לנתניהו, שהיא מתחילה, כמעט הכל הלך למילצ'ן מהמשפחה שלו, ומשהו ממש זניח הלך לנתניהו. הכוונה זה מתוך החשבוניות שיצאו, כאילו, על סיגרים ושמפניות באופן כללי ממילצ'ן, כמה מתוך זה הלך למשפחת נתניהו. נכון. אז היא בהתחלה מתחילה עם השמפניות ממש בכמויות זניחות, שבאמת טעמו לאמת, ובכלל צריך לומר, הדס קליין בתחילת הדרך אומרת את הגרסאות האמיתיות, היא אומרת באמת מה קרה, אבל זה לא מספיק להם. והם, איפשהו הם מחזיקים אותה, אנחנו יודעים על אותה שיחת צעקות לא מתועדת עם מומי משולם, שאחר כך נהייתה ביניהם חברות שלא ניתן למכור, והיא צריכה לרצות אותם, והיא עושה את כל המהלכים האלה של לגנוב, להוציא במרמה מסמכים מהמעסיקים שלה, מפאקר, שאין לי מושג עד לרגע זה מה הוא עושה בכתב האישום בתיק 1000, מה הקשר של פאקר לסיפור הזה. פאקר אין לו עסקים בארץ, לא היה לו שום דבר עם משפחת נתניהו, יכול להיות שבכלל תיק 1000 התחיל באותו, קוראים לזה רויאל ביץ', רויאל ביץ', בדירה, כן, שניתן שיאיר נתניהו עשה בשימוש, אנחנו יודעים שלא רק יאיר נתניהו עשה בשימוש. כן, גם האזרח משה לוי. משה לוי עשה שם, אבל על משה לוי אנחנו לא נרחיב את הדיבור, בגלל שיש צו איסור פרסום, אבל בשם אחר, יש, ובוא נאמר, זאת אומרת, לא, בוא נאמר על מה שאין צו איסור פרסום, בסדר? יוסי כהן פגש את, יוסי כהן, נאמר כך, יוסי כהן היה אדם שעשה בדירה של פאקר במלון רויאל ביץ', עשה שימוש תדיר, ממש תדיר, אנחנו מדברים על פעם בשבוע ומעלה, ובעצם כל החקירה התחילה מזה שכאילו יאיר נתניהו משתמש בדירה, והניסיון של מה שמנדלבליט אישר להם לחקור היה האם הדירה היא של פאקר, האם פאקר סופר אותה, האם הוא משלם לפי שעות, כי הוא משלם לפי שעות, לפי שימוש, אז אולי זה נחשב שהוא נתן טובת הנאה לבן של נתניהו. בסדר? משם הכל מתחיל. אבל זה מהר מאוד מגיע לסיפור של השמפניות והסיגרים לקו ההספקה. אז הדס קליין דוחפת להם את הסיפור הזה, הם לוחצים עליה, והיא מסכימה לתת כל מיני הערכות שהיא יודעת שהן מופרכות. אנחנו רואים את זה גם מהפרוטוקולים של החקירות, שהן מופרכות שכאילו רוב הכמות הלכה לנתניהו, וככה הגענו לסכומים הפסיכיים האלה. ועולות עוד שאלות לאורך הדרך, איך זה יכול להיות שהכמות הזו עברה? זאת אומרת, מדובר פה על, אם אנחנו יודעים למצוא, אנחנו יכולים להעריך משהו כמו 20 ומשהו נסיעות על 6 שנים, שבהם הביאו כל פעם ארגז של 4 בקבוקי שמפניה, אז מי כמות כזו, זאת אומרת, מ-20 ומשהו נסיעות, כדי להביא את הכמות שהדס קליין מדברת עליה, היו צריכים מעל 130 נסיעות, בבלפור אין לזה תיעוד, אין שום דבר, אז הם שואלים את הדס קליין, אני אומרת להם, אז כנראה הכניסו את זה בלי בדיקה, בלי תיעוד, שום דבר, העיקר שככה, וזה נכון על הדס קליין, וזה נכון על כל שרשרת העדים שהדס קליין מביאה, אותה שני קוסקס, שהחוקר שלה חושב שאין מה להסתכל בטלפון שלה, או להקשות עליה בשאלות, היא באה ברצונה, היא נותנת לו את המידע, למה הוא צריך להסתכל בטלפון שלה, היא נותנת לו את ההודעות שמתאימות למה שהיא רוצה להגיד, והוא גם חושב שהיא ניטרלית, למה היא ניטרלית? למה היא ניטרלית? היא אמרה לו שהיא והחבר שלה והמשפחה שלה וכל הקיבוץ שלה, שונאים את נתניהו רצח ורק רוצים שיגישו נגדו כתב אישום. כן, היא ניטרלית במובן הרלבי של הדברים. כן, נכון, במובן הכימי של הדברים היא ניטרלית. בוא נדבר על...
בוא נדבר קצת על הסיוע של מילצ'ן, של נתניהו למילצ'ן, והצד השני של הפרת האמון. בוא נסיים את זה. אז הקו ההספקה המקושקש, שאנחנו בסופו של דבר מגיעים לסכומים שהם פחות מעשירית ממה שמדובר עליו בכתב האישום, אנחנו מגיעים למתנות בחגים וימי הולדת. זה הכל. אותו דבר זה הסיגרים, אותו חבקוקי שנשטף להנהלת חשבונות, ואין את החשבוניות על הרכישות במיליארדים של סיגרים וכל הסיפורים האלה, ונדלג עכשיו בעצם לזרוע השנייה. ונאמר, העבירה הזו, זאת אומרת, מגבשת היחסים המיוחדים האלה של קו ההספקה, זה כאילו נתניהו עכשיו חייב למילצ'ן משהו, בסדר? זה כבר לא מתנות בין חברים, זה כבר לא משהו שאפשר לומר שזה בסבבה, בין חברים הולך, אלא זה כבר כמויות, מסחריות, קונטיינרים, פורקים בנמל בבלפור, מדי חודש בחודשו. ועכשיו יש את הצד השני, מה נתניהו עושה בתמורה, כמו עם אלוביץ' בתיק, בסעיף הפרת הנאונים, אז עכשיו אותו דבר, יש פה קבלה של, איך תקרא לזה, איך שאתה רוצה, נקרא לזה טובות הנאה משמעותיות, ומצד השני מה עושה נתניהו? על פי הניתן הוא מנצל את כוחו השלטוני כדי לסייע לחברו הטוב, שגם נותן לו קו הספקה של דברים, ומנסה לעשות עבורו 3 פעולות שלטוניות. הראשונה זה הוויזה, השנייה, כלומר מילצ'ן בגלל אותו רעיון בעובדה על פעילותו במוסד, האמריקאים לא מחדשים לו את הוויזה, הם עושים את הבדיקות שלהם, אף אחד לא מצליח לעזור לו בזה, מילצ'ן טוען שהוא גם לא פנה עם זה לנתניהו, יכול להיות שהוא כן פנה, אני לא יודע, שהוא לא ביקש בזה עזרה, לא, בוויזה כן, בערכת פטור לא, בלבלתי בין שניהם. אז בוויזה הוא טוען שנתניהו לא עזר לו, ג'ון קרי, שר החוץ האמריקאי, אמר לו שהוא לא יכול לעזור לו, אף אחד לא יכול לעזור לו בזה, בסופו של דבר מה שקרה שם לא עשו לו שום קיצורי דרך ושום דבר, נתניהו גם לא באמת פנה, לא עשה איזשהו מאמץ, הוא דיבר עם השגריר האמריקאי ואמר לו הם יפנו אליך, זאת אומרת, הוא די כאילו, די אמר לו, ועוד דבר שמילצ'ן אומר, שנתניהו אמר לו, תשמע, מה אתה צריך? אז בוא, קח לך כמה שנים, יש לך כסף, תהיה באיזה אי, משהו כזה, כל מיני תשובות כאלה, ברור שהוא לא יכול היה לעזור לו, וגם לא עשה שום מאמץ לעזור, ועל זה נוסיף את העניין הזה, שתמיד, גם למילצ'ן, וגם לאנשי ביטחון לשעבר אחרים, שנתקלו בעיות עם האמריקאים, תמיד עזרו, ראינו את זה בשורה של עדויות, כן, כמו שראינו בעדות האחרונה של תמיר פרדו. תמיר פרדו ברנע, וראינו את זה בעוד שורה של עדויות, גם עם מילצ'ן עצמו שמספר ששימון פרס עזר לו, שסילבן שלום עזר לו וכו' וכו' וכו'. סיפור הוויזה הוא סיפור מומצא, ואני אומר עוד דבר, זאת אומרת, על סמך הדבר שאני אומר כך, גם אם נתניהו יכול היה לעזור לו, והיה עוזר לו, לא היה בזה שום בעיה. אין פה שום בעיה, זה לא בגלל שמילצ'ן הוא חבר שלו, הוא היה עוזר כמו שעזרו לכל האחרים. שנתקלו בבעיות דומות על רקע השירות הביטחוני שלהם. אוקיי, הסיפור שני היה פטור ממס, שכביכול הסיפור הוא שמילצ'ן פונה לנתניהו, ומבקש ממנו להתקין תקנות שמעריכות את הפטור לתושבים חוזרים בעוד 10 שנים, לא רק את הפטור ממס, אלא גם את הפטור מדיווח, שזה חשוב להרבה אנשים לא רק בגלל המס, אלא בגלל שהם לא רוצים לגלות מאיפה ההכנסות. עכשיו, מאיפה בא הסיפור הזה שמילצ'ן פנה לנתניהו, ונתניהו זימן את יאיר לפיד, שר האוצר באותה תקופה, לשתי פגישות רציניות, וישב וקדח לו ואמר לו זה חוק טוב ותעביר את זה ותראה מה אתה יכול לעשות והכל. מסתבר שזה הגיע מיאיר לפיד. יאיר לפיד הגיע לתת עדות במשטרה, ומה שהוא מספר להם זה שמילצ'ן אכן פנה אליו, אבל הוא גלגל אותו מכל המדרגות. איך זה כן היה? נתניהו זימן אותו לשתי פגישות האלה שבתואר. יאיר לפיד מהעדות הזו השקרית חזר בו כבר בעדות בבית המשפט. ופתאום זה לא היה 2 פגישות, זה היה איזה פעם שהוא תפס אותו בכניסה לאיזה מקום, אמר לו מילצ'ן דיבר איתך? אז הוא אמר לו כן, אמר לו אוקיי, זהו. כן, ואת מילצ'ן מרוב שהוא גלגל אותו מכל המדרגות, הוא התגלגל עד לתוך המרתף של יאיר לפיד, עם העוזרת שלו גם, כשר אוצר. כמו בתיק 2000, עם ציפי לבני, שבעצם באמת, ואיתן כבל ועוד שורה ארוכה של אנשים שבאמת קידמו שם ניסו לעשות הכל כדי לקדם את החוק, פה אנחנו רואים שיאיר לפיד, בניגוד לכל שקריו, ראשית,
הוא לא הכניס את מילצ'ן להסדר ניגוד העניינים שלו, בניגוד לשקר המתועד שלו, שהוא חזר עליו פעם אחר פעם, ושהוא עבד אצל מילצ'ן שנים ארוכות, עוד האבא, טומי לפיד, היה בקשר עם מילצ'ן. טוב, זה בסדר, זה קשה לו להיות בקשר טוב עם מילצ'ן, אתה מבין? אם אתה בעל השפעה איפשהו בעולם. אז אנחנו יודעים, היו לו שם משכורות מפוצצות, הוא היה איתו בקשרים מאוד מאוד טובים, וקיבל ממנו מתנות, נכון, יאיר לפיד לא קיבל ממילצ'ן סיגרים אחרי שהוא הפך לשר אוצר. מה הוא כן קיבל ממנו? לא סיגרים, קיבל דברים אחרים. סליחה, מה מילצ'ן קיבל מיאיר לפיד? מילצ'ן עם הסיפור הזה של הארכת הפטור פונה לראשונה בחייו, מיד אחרי שיאיר לפיד, בין טיפוחיו, הופך לשר אוצר. זה מדובר על זמן קצר מאוד לאחר מכן, פונים אליו רואי החשבון שלו, ואומרים לו, כנראה, אתה יודע, יאיר לפיד, כאילו, בוא נקדם את זה. ואז הוא פונה, לא פנה מעולם לפני כן, הוא לא היה מודע לזה, הוא פונה ליאיר לפיד אחרי שהוא מתמנה לשר אוצר, יאיר לפיד לא מגלגל אותו מהמדרגות, אלא נפגש איתו מספר פעמים, מביא אנשי מקצוע לפגישות, עושה מאמצים לראות איך לקדם את זה, המנכ"לית המשרד שלו מוציאה הוראות לשורה של אנשי מקצוע לבדוק מה לעשות, ויש התנגדות בקרב אנשי המקצוע, והוא לא יורד מזה. זה לא שאומר, טוב, תשמע אחי, בדקתי וזהו, כאילו אין מה לעשות, זה גם לא טוב למדינה או משהו כזה, ובסופו של דבר הסיבה שזה נתקע, לא הייתה היכרות בין יאיר לפיד ובין מילצ'ן, ולא הייתה שום דבר מהסוג הזה. יש שני דברים שקרו. אחד, זה יאיר לפיד, אנחנו יודעים את זה מעדויות אחרות, לא רצה להתאפס שוב אחרי אותו מפעל בירה של החבר הלא דמיוני, שבעצם שולט ביש עתיד, הילרי קוברינסקי. אחרי הסיפור הזה הוא לא רצה עוד פעם להיראות כחבר של טייקונים וכל זה, ומה שקרה זה שהממשלה נפלה, זאת אומרת הכנסת פוזרה והלכנו לבחירות, ולכן הניסיונות האלה נתקעו ולא חודשו מאז, וצריך לומר, שם הייתה התנגדות אמיתית של אנשי המקצוע, ואפשר להבין למה גם. כן. אז בשורה התחתונה גם בתיק 1000 אין לנו לא את הקצה של מילצ'ן ולא את הקצה של קו ההספקה. זאת אומרת, לא את הקצה של העזרה בענייני מילצ'ן ולא את הקצה של קו ההספקה. השלישי, היה נושא שלישי שזה מיזוג רשת קשת, חבל שנשחית על זה. חבל שנתעכב עליו כי הוא לא קרה והוא לא רלוונטי, בדיוק. לא קרה, וגם לא נתעכב על מיזם קטה. על זה בכלל, כן, זה... ושמענו עדים לסוף על משהו, בכתב האישום כתוב שהוא לא חלק מהאישום. טוב, אנחנו ניפגש לעוד סיבוב על תיקי האלפים, ונדבר על כל שיטות העבודה של הפרקליטות והמשטרה שעלו בעדויות בפרשת התביעה. זה שווה שיחה שלמה בפני עצמה, אבל בינתיים אני אודה לך, ואני אודה כמובן לפוצ'ה. רגע, פוצ'ה שירות לך. כן, פוצ'ה, ביי פוצ'ה, ביי פוצ'ה. היא פה. הנה. אוקיי, ונודה גם לכם, צופים יקרים, מוזמנים ללחוץ על הלייק ולהגיב לשידור. תודה רבה ולהתראות. היחידה זה מקום שמיועד לכם, הצופים והצופות שלנו, ערוץ טוב, המסורים, המחוברים, אלה שרוצים, המשפחה שלנו, אבל חשוב מזה, אלה שרוצים לא רק לשמוע, כמו שעושים בכל הערוצים האחרים, אלא גם להישמע, להשתתף איתנו באופן פעיל בשיח, להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים, כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. הקישור להצטרפות נמצא כאן ממש למטה.